Schuss. Hat man Lakodosh Lido. Die Worte Lachaim, Aruk im Ome. Umay. Aber es ist like a more in the Tisch, du nicht der Dover Ramazik. Das Gemara, היום בערב, נרטיש. Es ist like a more in the Perek Sheini, Bob Metzia, Stikel Bobe Meise. Hat es der Hogom, Schemotza Chavio Is Yain, Beir Shurum Aknainim, Im Choshua Shiei Nesef. Per es like a more in the Asure, Be Anoim, Utelis Mishum Metzia. Okay. So es like a more in the Asure, Be Anoim, Utelis Mishum Metzia, Lo Mali. אמר רב אשי לכאן קאנו. כמו איתה הקונקון של רב אשי. איך בין איזה חורג אוי נשחידש. אין אייפה. אובר זו איזה חידש איזה מבחין הספנה פה איתו. לרוי ואוילום איזה פשטייץ אלפה קרבי מי זה איך בין אובר פשטייץ. יש לכבוד הרבי משקפיים חדשות שהוא התחדש והמשקפיים יזכו לחיים ארוכים כמו שרבש אומר בגמוי אמן לא סבנתם בגמוי אם זה גהיל כמושו ואבוי תעשה שם מדוצה בשם שהקנקן מחזיק עם אס היעיל ככה נשומו אם מחזיק לו אס הגוף ואומר באמקוס הדבורים הנשומו is a blind in the mouth of Shalta Haira, a Valka of the Abu is a blind in the mouth of Shalta Sola Choyro. Atach Poizos Vefurim, הם העיקר של הגוף, שהם מחזיקות ונותנות את כל ההשפעה של פורים, וכמו שהרבי אמר. עומד. אז נגיד לגה מושל. כשם שהקנקנים איזה פוילים לשבחתם יעיד, ככה נשומו איזה פוילים לשבחתם לגוף. והיא רוצוי. שבזכוס הקנקנים שהם היעיד, נפו יחס כל הגוף תחיד הקדוי שערך, וניס כלהגים ונקיים וסניח נס יעיד יוצא סוין, וקידושו ומתהרו, לחיים, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. Bye. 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 Bye